בסוף השבוע צייצתי איזה סקר מהיר בטוויטר ואני רוצה לשתף אתכם בו. הסקר הזה הוא בעצם חידה, והחידה הולכת ככה. כמה כסף לדעתכם הציבור הישראלי מחזיק בחשבונות העובר ושב שלו במצטבר? כלומר, אם ניקח את כל הציבור הישראלי ונעבור חשבון חשבון ונסכם הכל יחד, לאיזה מספר נגיע? הנה האפשרויות שנתתי בסקר בטוויטר. 1 מיליארד שקלים, 10 מיליארד שקלים, 500 מיליארד שקלים או טריליון שקלים. אני אתן לכם שנייה בינתיים לחשוב עם עצמכם מה התשובה, כמה כסף שוכב בסך הכל בחשבונות האו של הציבור. בינתיים, הנה התוצאות של הסקר שעשיתי בטוויטר. הרוב ניחשו 10 מיליארד שקלים. התשובה הנכונה היא 500 מיליארד שקלים. או ליתר דיוק, 555 מיליארד. כלומר, יותר מחצי טריליון. זה היה הסכום המצטבר ששכב בחשבונות האו של הציבור, נכון לסוף נובמבר 2021, כך לפי בנק ישראל. זה הנתון הכי עדכני שיש לנו. אבל אני רוצה להראות לכם עוד משהו. קצב העלייה של הסכום ששוכב לנו באוש בשנתיים האחרונות עלה משמעותית. בשנת 2020, כמות הכסף ששוכבת לישראלים בעובר ושב זינקה ב-32% לעומת השנה שלפני זה. רוב הגידול הזה קרה בחודש אחד. מרץ 2020, תחילת הקורונה. אנשים כאילו התיישבו על הכסף שלהם ולא רוצים לזוז ממנו. זה המשיך גם ב-2021, כשסכום הכסף שנמצא באוש גדל ביותר מ-21%. גם זה שיעור מאוד חריג ביחס לעשור האחרון. אגב, דבר דומה קרה גם לכמות המזומן שהציבור מחזיק פיזית, או בבית, או בארנק. גם הוא זינק משמעותית בשנתיים האחרונות. בתקופות של משבר כלכלי, כמו למשל מגפה עולמית, אנשים שומרים את הכסף באוש ולא משקיעים אותו, הם לא רוצים להיפרד ממנו. העניין הוא שגם אם אתם לא משלמים עמלות על האוש ועל הכסף הזה, וגם אם הריבית היא לא גבוהה, הכסף הזה ששוכב עכשיו באוש שלכם או במזומן, לא באמת משמש אתכם, הוא היה יכול לייצר עוד כסף. יותר מזה, בתקופה של אינפלציה כמו עכשיו, הכסף ממש מאבד מהערך שלו. קחו דוגמה. משפחת אלוני החזיקה 10,000 שקלים בחשבון העובר ושב שלה בשנת 2021. בגלל האינפלציה, הערך של הכסף הזה ירד בכמעט 3%. 10,000 השקלים שלהם שווים עכשיו 9,720. אם הם היו משקיעים אותם בכלי חיסכון כלשהם, נניח בחיסכון עם 3% בשנה, היו להם עכשיו 10,300 שקלים. אז נכון שהבורסות יורדות בתקופה האחרונה, ואני לא מתכוון להגיד לכם איך להשקיע את הכסף שלכם, אבל לשים את הכסף מתחת לבלט, כלומר בחשבון העו"ש או במזומן, זו כנראה לא האפשרות הכי טובה.